שלום לכולם. אנחנו נמצאים זמן קצר לפני התקדש החג של חג הסוכות. את חג הסוכות כולנו מקבלים בשמחה, כולנו שרים ביחד, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. אולי אפשר לומר שאין יהודי שלא מכיר את השיר הזה. ושמחת בחגיך והיית אך שמח. צריכים לדעת, בתורה יש הרי שלושה רגלים. החג שהתורה הכי הרבה מציינת בו את השמחה זה חג הסוכות. חג השבועות וחג הפסח גם כן מוזכר שמחה, אבל בחג הסוכות השמחה מופיעה בתורה שלוש פעמים, ככה מבאר הדעת זקנים מבעלי התוספות. הפסוק הזה אבל אומר, הפסוק שאנחנו שרים ושמחת בחגיך והיית אך שמח, יש פה איזה טעות שהייתי רוצה לעמוד עליה, שדרכה נוכל להבין איך נוכל באמת להגיע לשמחה. בואו נקרא לכם את הפסוקים שמובא בעצם השיר הזה. הפסוקים נמצאים בפרק ט"ז, פסוק י"ד בספר דברים. הפסוק אומר כך, תקשיבו טוב את הסדר של הפסוקים. ושמחת בחגיך, אתה, ובנך, וביתך, ועבדך, ועמתך, והלוי, והגר, והיתום, והאלמנה אשר בשעריך. זה פסוק י"ד, פסוק ט"ו. שבעת ימים תחוג להשם אלוקיך במקום אשר יבחר השם, כי יברכך השם אלוקיך בכל תבואתך ובכל מעשה ידיך, והיית אך שמח. אז אתם רואים? הפסוק הראשון מתחיל, ושמחת בחגיך, בסוף, והיית אך שמח. עכשיו, מה זה והיית אך שמח? אנחנו בפשטות אנשים, ונראה כאילו שאנשים לפי השיר, ונראה, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח, תהיה רק שמח. אבל צריכים לדעת שלפי הפירוש האמיתי של הפסוק, של סוף הפסוק הזה, כפי שאנחנו רואים מה שמופיע בין שתי המשפטים האלה, והיית אך שמח, זאת לא ציווי, גם רשי על המקום כותב. אין זה ציווי, לפי פשוטו אומר רשי, אין זה לשון ציווי, אלא לשון הבטחה. זאת אומרת, התורה מבטיחה לך, והיית אך שמח. אז הבנתם את החידוש עכשיו? אנחנו שרים כל הזמן, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח, כי זה נראה כאילו שאנחנו בעצם אומרים את הציווי. אבל לא, החלק הראשון זה ציווי, החלק השני, והיית אך שמח, זה כבר ברכה. אז עכשיו בטח תשאלו, איך מגיעים לברכה הזאת? והיית אך שמח? כולנו רוצים להיות שמחים. מי לא רוצה שמחה בחיים? אין אף בן אדם בעולם שלא רוצה שמחה בחיים. ואנחנו רוצים לפחות בחג הזה להיות שמחים. אז בואו נקשיב למה שהתורה אומרת, ואז נוכל לדעת איך אפשר להיות שמחים. נראה מה אפשר לקיים גם בימינו, ונראה מה אי אפשר לקיים בימינו. אז הדבר הראשון, ושמחת בחגיך, אתה, ובנך, וביתך, ועבדך, ועמתך, והלוי, והגר, והיתום, והאלמנה אשר בשעריך. מי זה כל האנשים האלה? קודם כל אתה. אתה, אשתו כגופו, זה גם אשתך. איך תשמח את אשתך? אז הגמרא כבר אומרת. לא צריך את הגמרא בשביל זה, אבל הגמרא אומרת לנו כדי שנוכל שיהיה ברור שלא יהיה שאלות. כל אחד יודע איך הוא משמח את אשתו. כמובן שמי שעושה את מה שהגמרא אומרת, זה בטוח יעבוד. תקנה לה תכשיטים, תקנה לה בגדים יפים, מה שהיא רוצה, מה שהיא צריכה. ואת הילדים שלך, איך אתה משמח? תקנה להם דברים גם כן שמשמחים אותם. ואז אתה מגיע לשלב השני, לעבדך, לעמתך. זה אנשים שעובדים אצלך כל השנה כולה, תדאג שגם הם יהיו שמחים. והלוי, הלוי אין לו נחלה משל עצמו, אתה דואג לו, אתה אחראי עליו. הגר, היתום והאלמנה, אנשים מסכנים. אנשים שאין להם פרנסה, יתום, אין לו אבא שמפרנס אותו, אלמנה, אין לה בעל שתומך בה. הגר מרגיש מסכן. אתם יודעים מה זה להיות גר. כל אחד מאיתנו שאי פעם נסע למדינה אחרת, שהוא לא כל כך מכיר את השפה, הוא מרגיש לא נעים. כי אם הוא מדבר את השפה, אבל כולם רואים שהוא לא מפה, הוא לא משלנו. הוא מרגיש ככה לא בנוח, הוא לא מרגיש במיטבו. כשהוא נמצא בבית שלו, בעיר שלו, איפה שכולם מכירים אותו, שם אף אחד לא יכול לגעת בו. אבל שאתה גר, הגר הזה גזר על עצמו מרצון, שנים על גבי שנים של הדעת, אני גר, אני כביכול סוג ב', אנחנו צריכים לעזור לו, לשמח אותו. אדם כזה שהוא שמח בחג, לא רק שהוא שמח, הוא גם דואג שעוד יהיו שמחים. הוא דואג שתהיה שמחה כללית איפה שהוא יכול. תכף נראה, לא צריך לתת מעבר למה שאתה יכול, אבל מה שאתה יכול תעשה. ואז ממשיך פסוק תתבר, שבעת ימים תחוג להשם אלוקיך במקום אשר יבחר השם, כי יברכך השם אלוקיך בכל תבואתך ובכל מעשה ידיך. טוב, אז פה כבר תגיד, אני לא כל כך יכול ללכת לבית המקדש, כי הרי אין לנו בית המקדש לצערנו הרב, אבל אפשר ללכת לירושלים, לכותל, ולשמוח בכל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. לשמוח ולהודות לקדוש ברוך הוא. יש לנו את העניין של ארבעת המינים, שזה דבר ששייך גם בימינו, שגם המהות של ארבעת המינים זה שמחה. איך אני יודע? פשוט מאוד. בוא נסתכל בפסוק עצמו. וקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר וכפות מרים, ענף עצבות וערבי נחל, ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים. זאת אומרת, זה מופיע בפרשת אמור, לא בפרשה פה, אבל זה בעצם גם כן אותו עיקרון, שכל ארבעת המינים הללו בעצם מביאים אותנו לשמוח לפני השם. למה? כי ארבעת המינים הללו בעצם מייצגים באיזשהו מקום את כל הצומח שיש בבריאה.
הפרי הכי יפה זה האתרוג, התמרים, ההדסים, זה בדברים שמריחים אותם, ערבות, זה סתם מה שגודל בנחלים ועל אגדות הנחל, בכל מיני מקומות שיש מים. זאת אומרת שאנחנו מאגדים את כולם ביחד, אנחנו בעצם כביכול מקריבים לקדוש ברוך הוא ובעצם מכירים בעובדה שזה הכל ממנו, זה בעצם אנחנו גם כן שמחים במה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו כל הזמן. בחג הסוכות זה חג האסיף, נכון? שבימינו שוב אין את הדבר הזה חג האסיף אצל רוב העולם, בגלל שאנחנו היום חיים בצורה עירונית, אנחנו לא חיים בכפר, אנחנו לא זורעים חיטים וקוצרים אותם, אנחנו לא זורעים תפוזים ומלפפונים ועגבניות וכולי, אנחנו הולכים לירקן, לסופר, קונים את מה שצריך. חג האסיף הזה זה חג שבאמת מופיע בו שלוש פעמים את הציווי שמחה, כמו שמביא הדעת זקנים, כי בחג הזה בעצם יש לנו את שלושת הדברים גם יחד. נקרא לכם את לשונו של הדעת זקנים, יש לי את זה פה לפניי. אומר הדעת זקנים, אתה מוצא כתוב שלוש שמחות בחג הסוכות. שלוש פעמים כתוב את המילה שמחה. ושמחת בחגיך, ראינו את זה עכשיו פסוק י' ד', אך שמח זה פסוק ט'ו', ושמחת לפני השם אלוקיך בפרשת אמור, מה שאמרנו מקודם. אבל לגבי שבועות כתוב רק פעם אחת ושמחת לפני השם אלוקיך, לגבי פסח לא כתוב בכלל שמחה. אף על פי שצריך לשמוח גם בפסח, אבל בתורה זה לא מופיע. לפי שבפסח עדיין לא נלקטו התבואות ולא פירות האילן. בחג השבועות כבר נלקטו התבואות, יש שמחה אחת. בפסח, כמו שאמרנו, לא נלקט לא התבואות, לא פירות האילן, בשבועות נלקטו פירות האילן, התבואות, סליחה. ואין שמחה יותר מזה, כי עדיין לא נלקטו פירות האילן. אבל, וגם התבואות לתוך הבית, עדיין לא הבאת את זה לתוך הבית, זאת אומרת, התבואות לקטת אותם, אבל זה עדיין לא בתוך הבית, אבל בחג הסוכות שלקטו התבואות, אחד, שתיים, גם את פירות האילן, וגם הכל נאסף לתוך הבית, אז השמחה היא שלמה, לכך כתיב בי שלוש שמחות. לכן יש שלוש שמחות בחג הסוכות, כך אומר הדעת זקנים. אז זאת אומרת שזה גם כן דבר שאני יכול כל כך מבין אם איך הוא במציאות שלנו, אבל זה גם במציאות שלנו אפשר להבין שזה קיים. כי כל בן אדם מתבונן על הטוב שיש לו, על הברכה שיש לו בחיים, בכל מה, איך כתוב בתורה? יברכך השם אלוקיך בכל תבואתך ובכל מעשה ידיך. זאת השמחה הגדולה שיש לנו בחג הסוכות. וכמו שאמרנו, אם אנחנו רוצים באמת שהשמחה, והיית אך שמח, כמו שאומר הספורנו על המקום, וגם רשי ראינו מקודם, אבל גם הספורנו כותב, והיית אך שמח, תהיה שמח בלבד, ובשמחתך לא יתערב עיצבון. אם אדם רוצה להגיע למצב שהשיר הזה שאנחנו שרים, והיית אך שמח, באמת יתקיים בו, אז מה הוא צריך לעשות? ושמחת בחגיך, אתה ובנך וביתך ועבדך ואמתך והלוי והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך, כמו שאומר הספורנו גם כן על המקום כותב את זה, והגר והיתום והאלמנה ישמחו בפרט ועוללות ומתנות פירות האילן, כי יברכך שיהיה לך אסיף מרובה ולעניים יהיו מתנות מרובות. אתה נותן הרבה לעניים, ברוך השם יש לך הרבה, אתה נותן הרבה, ואז כשאתה עושה את זה ביחד עם ארבעת המינים, אז הקדוש ברוך הוא אומר לך, והיית אך שמח, באמת אתה זוכה לברכה להיות אך שמח. ורק מילה אחרונה, מה שאמרנו מקודם ברמז, אדם לא צריך לתת יותר ממה שהוא יכול. יש לזה גם רמז נפלא בפסוק. הרי מה אומרת התורה בסוף הפרשה? איש כמתנת ידו, כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך. שאלת השאלה רבותיי, שאלה עצומה ונפלאה. למה כתוב איש כמתנת ידו? היית צריך להגיד איש כמתנת ידך. הרי כל הפרשה פה מדברת לעם ישראל בלשון נוכח. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך, את פני השם אלוקיך, במקום אשר יבחר וכולי. כל הפרשה מדברת על בלשון נוכח. למה כתוב איש כמתנת ידו ולא איש כמתנת ידך? הוא אומר הכלי יקר, אתה נותן לא כמתנת ידך. כל מה שיש לך זה לא שלך, זה הכל של הקדוש ברוך הוא. איש כמתנת ידו של השם, כפי איך שהשם בירך אותך, ככה אתה נותן. ממילא, קודם כל, לא צריך לבזבז יותר ממה שיש לך, כמו שהספורנו על המקום כותב בעצמו, איש כמתנת ידו, לא שייתן כל אשר לו ויצטרכו לבריות כמחשבות פתהי האבילים. יש אנשים טיפשים שחושבים ככה, תן הכל, מה פתאום? כמו שאמרו חז"ל, המבזבז על המבזבז יותר מחומש. תיתן מה שאתה יכול בצורה מושכלת, שלא תצטרך אתה בעצמך לבריות. אבל איך אתה תצליח לתת את זה בשמחה ולא להרגיש שאני נותן משהו ששלי ואני מפסיד משהו? כי אתה מבין שזה איש כמתנת ידו. כל מה שאתה נותן זה לא משהו ששלך, זה הכל מהקדוש ברוך הוא, כי מידך הכל ומידך נתנו לך. ואז אתה יכול לתת בשמחה, ואז בהצטרף כל הדברים הללו נזכה כולנו בעזרת השם יתברך שמחה אמיתית בחג, שמחה שתיתן לנו שמחה לכל השנה כולה, לא רק בשבוע הזה של השמחה. ואיפה אני יודע את זה שזה נותן שמחה לכל השנה? גם את זה מהמקורות, אומר האבן עזרא פה על המקום, והיית אך שמח אומר שני פירושים. הפירוש הראשון, מצווה לשמוח בחג הסוכות.
הוא מסביר שבאית אח שמח, לא כמו שאמרנו כל הזמן, בפירוש הראשון שלו, שזה מצווה לשמוח. אבל הפירוש השני, ויש אומרים, כי יברכך לעתיד ותהיה לעולם שמח. זאת אומרת שכי, והיית אח שמח, זה, הפסוק הרי אומר, כי יברכך השם אלוקיך בכל תבועתיך ובכל מעשה ידיך, והיית אח שמח, שזה ברכה לתמיד תהיה שמח. זאת הברכה שהתורה פה אומרת. ולפי איך שהסברנו, זה נפלא, אם אדם באמת עושה את כל מה שצריך לעשות בחג הזה, כמו שמסופר, ובזה נסיים, שהיה פעם אחת איזה אחד שראה אותו רבו הולך ברחוב ומחפש את רוג, מחפש הדס ושיא ההידור שיהיה משולש ואת רוג הכי יפה וכולי. אמר לו הרב, תגיד לי, את המצוות עשה מדאורייתא לשמח את אשתך כבר קיימת? אז אותו אדם חייך, אמר, לא, אני עדיין עסוק בארבעת המינים. אמר לו הרב, תראה, ארבעת המינים שאתה לוקח, הדס הזה גם קשר והוא גם מעודר, אתה רוצה שיהיה עוד יותר מעודר, אתה מפסיד על הדרך את המצווה שאתה חייב בה, שאין אחר שיכול לעשות אותה, רק אתה, רק אתה יכול לעשות את זה. תרוץ ותעשה את המצווה שאתה מחויב בה, ואחר כך גם תמצא זמן גם כן להדר עוד יותר, הידור על הידור, כמובן שישראל מחבבים את המצוות ומהדרים במצוות, וזה דבר מבורך, אבל אסור לשכוח את העיקר, בפרט מי שרוצה שיתקיים בו הציווי וההבטחה, והיית אח שמח. שנהיה כולנו שמחים, שנעבור את החג בשמחה, והיית אח שמח גם בעתיד, במשך כל השנה כולה, השמחה תלווה אותנו, ואם אנחנו שמחים, הכל מסתדר, הכל מתגמד, הכל נראה יותר טוב, ההצלחה מהירה לנו פנים, גם בלימוד התורה, אדם ששמח, אומר רבי חיים מוולוז'ין, אדם יכול ללמוד בשעה אחת, מה שהוא לומד בכמה שעות, אם הוא לומד את זה בשמחה, אם הוא לומד שעה אחת בשמחה, אז גם בתורה, בכל הדברים, השמחה זה הדבר הכי גדול שיש, השמחה תחייך, כמו שהפיוט הידוע. שיהיה לכולנו חג שמח, תודה רבה.